אם אריה דרעי אכן יתיישב על כיסא שר האוצר, זה יהיה, לדעתי, אחד הרגעים המכוננים בכלכלה הפוליטית הישראלית. שם בצד שנייה את העובדה שמדובר בעבריין מס מורשע, כן, שנכנס ללשכת שר האוצר, שם את זה בצד. בואו נדבר על אריה דרעי הכלכלי. מה אריה דרעי עשה או אמר במישור הכלכלי בשנים האחרונות? אנחנו יודעים שאריה דרעי רוצה לחלק מיליארד שקל בכרטיסי מזון לנזקקים. אנחנו יודעים שהוא רוצה להכפיל את הקצבאות לאברכים. אנחנו יודעים למשל שבתור שר הנגב והגליל, יש דבר כזה, הוא חילק כסף למוסדות דת וכאלה. זה מה שמעניין אותו, המגזר. הוא אפילו לא מסתיר את זה. משרד האוצר, לעומת זאת, זה מקום אחר לגמרי. זה אשכרה הגוף שצריך לתכנן ולהניע את הכלכלה הישראלית. לחשוב על רפורמות שנוגעות לחברה הערבית ולחברה החרדית, ודברים שקשורים לשוק התעסוקה ומדיניות מיסוי. ולכן זה יהיה מעניין לראות מה יקרה כשאריה דרעי, שרק רוצה לחלק כסף, ייכנס למשרד האוצר שרוצה לשמור על הקופה. האם אריה דרעי ישנה את משרד האוצר, או האם משרד האוצר ישנה את אריה דרעי? אולי כשדרעי ייכנס למשרד האוצר, הוא יגלה ש... וואלה, הכסף לא גדל על העצים. ואי אפשר סתם לפזר בלי להגיד מאיפה הכסף הזה מגיע. ואז בסוף, הוא יהיה זה שהולך חזרה לחברה החרדית ואומר, חבר'ה, הגיע הזמן לשינוי. אנחנו צריכים להכניס אברכים לשוק העבודה וכל מיני דברים כאלה. אולי הפוך, אולי אריה דרעי ידחוף את פקידי האוצר, להגדיל את הגרעון ולחלק כסף לכולם, ונחזור לשנות ה-50. Who knows? והאמת? יכול להיות שנגלה שלדרעי אין אידיאולוגיה כלכלית. בתור שר כלכלה, כשאשכרה התגלגל אליו אתגר כלכלי ענק, מתווה הגז, הוא פשוט הלך הצידה. לפני הבחירות, כשהזמנו אותו לבוא ולדבר על הדברים האלה, הוא פשוט לא רצה, זה פשוט לא מעניין אותו. בתור שר האוצר, זה יהיה פי אלף יותר קשה.